דן כהן, שאת לצידי. איזה שיר יפהפה. נכון, רון? כן, והוא איתנו על הקו, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. צהריים טובים, אז אנחנו ככה... התענגנו פה על השיר הזה, כאילו, וואו, ממש יפה. תודה רבה, תודה רבה. כן, אז לא סתם הוא מככב באתר ניוזיקה, שזה אתר שמקדם אומנים צעירים, והם יכולים לעלות לשם את כל המוזיקה שלהם, אז בעצם אתה העלית את השיר שלך לשם, נכון? כן, העליתי שיר מקורי שלי, עבודה עם אחים ראובני, וזהו. כמה שנים אתה כבר שר? אני לא מכיר את עצמי לא שר, בוא נגיד ככה. לפי כבר הבנו. כן, אז כן. מה בהמשך, תגיד, יש דברים נוספים שהם פרי יצירתך שאתה מתכנן לשחרר או לקדם ככה? כן, יש עוד סינגל שקוראים לו כשפגשתי בך. אוקיי. וכרגע עובדים על הסינגל השלישי. יפה, ותגיד, כן. מי הזמרים שהשפיעו עליך הכי הרבה? לפי הסגנון, אני כאילו, יש משהו בקול שלך, כאילו בקטע טוב כמובן, קצת, אז בוא תגיד לי. כולם חושבים שזה מושי קפיה. יפה. וואלה, כן. לקחת לי עכשיו את המילים. כולם חושבים. ממש ככה. כן, זה ממש מזכיר אותו קצת. אבל זה לא חיקוי ולא כלום. זה העבודה שלי. אפרופו מושי קפיה, מי באמת הזמרים שהשפיעו עליך? השפיעו עליי? אני מאוד מאוד מעריץ גדול של אייל גולן. זמר ענק. אני תורם ממנו את הניסיון שלו, את כל לומד ממה שהוא... מכל מה שהוא עושה, כל העבודות שהוא עושה, כל ה... אי אפשר להסביר את זה פשוט, הבן אדם הזה ענק. אני חושב שזו תהיה שאלה מיותרת אם אני אגיד, אם יש מישהו שהיית הכי רוצה לשתף איתו פעולה, אז זה נראה לי אייל גולן, לא? בטוח. יפה. ומה מעבר למוזיקה? יש דברים נוספים שאתה ככה מתכנן להיכנס אליהם? בעולם הבידור, אני יודע, סדרות, סרטים... כל דבר לא, אחר? לא, את האמת, לא, הקו שלי זה הולך ישר רק למוזיקה, ותמיד רציתי להיות במוזיקה, תמיד אני אעשה מוזיקה, וזה החלום שלי, פשוט להצליח רק במוזיקה. אז נאחל לך מכאן את כל ההצלחה שבעולם. תודה רבה. ונשמח לשמוע עוד שירים שלך, אז תודה רבה, והמשך יום נהדר. תודה. והנה, נשמע עוד כמה צלילים... כשאת לצידי. איזה שיר יפה.